יאללה, בעצמך. אוקיי, okay, אז אני שמח לארח את גלעד שגב, שהוא ראש מכינת תבור, ברושם שאני מקבל, המכינה הכי מבוקשת שיש. וגלעד, אני אעשה את זה בצורה פשוטה. קודם כל, תודה רבה לך על הזמן היקר. ואני אשאל ככה, אני אורה, הבן שלי חזר, אבא, אני רוצה להירשם למכינה? מה זה מכינה? בוא תסביר לי, שמעתי שאתה מבין קצת. מה ו... עם המכינות ו... הקדם צבאיות? כן, טוב, ושמח להתראיין פה, וגם בהזדמנות הזאת אני... אני אגיד שכל מי שמגיע מהמסגרת שלך, אני חייב להגיד שהוא ניכר שעבר תהליך משמעותי. טוב. אז עד כאן שלב המחמאות. ולגבי השאלה, תראה, אם הבן או הבת הגיעו ואמרו שהם רוצים להגיע למכינה, זה כבר טוב. אם הם לא אמרו, אז לעודד אותם. כי מכינה זה, או שנת שירות זה, זה מעולה, וזה רק נותן ו... יש אנשים שעדיין חושבים שזה לבזבז שנה, אבל הם... אני חושב שכבר לאט לאט רוב הציבור מבין עד כמה זה משמעותי, והמדינה, משרד הביטחון, אנחנו צריכים לעשות את המקסימום כדי לפתוח כמה שיותר תקנים. זה לשיחה אחרת. מה עושים? קודם כל לרוץ ולהירשם. נכנסים לאתר מועצת המכינות. אפשר להירשם לעד שש מכינות, אני ממליץ, וזה הטיפ הראשון שלי, לנצל את ההרשמה ולהירשם לשש, לא להירשם לשתיים. הרבה אנשים מגיעים לתבור, אומרים, נרשמתי לתבור וזהו. אני אומר, מה תעשו אם לא תתקבלו? חבל, זה סתם מתפספס לכם, אז להירשם לשש. הדבר השני הוא, תשקיעו במיונים, לא לעשות את זה בצורה חפיפניקית, זה, זה קצת, אה, אה, זה דורש זמן. אולי לא קצת, הרבה דורש זמן, אבל להשקיע יש שאלון. אנחנו קוראים את שאלוני ההיכרות. נרשמים אלפי מועמדים לתבור, וזה מאוד מאוד קשה למיין, אז אחד הדברים שאנחנו עושים, זה אנחנו נותנים שאלון היכרות. הנה טיפ שני. אז תשקיעו, מי שכותב בכמה מילים בודדות על אירוע משמעותי שהיה לו בחיים, או מה הדרך, מה הערכים שמובילים אותו, אז רואים שהוא עשה את זה כדי לסמן וי. ומי שכותב בצורה משמעותית, אנחנו רוצים להעביר, והדבר שמשותף לכל המכינות, שכל המכינות מחפשות בני נוער שרוצים לעשות תהליך משמעותי, את המוטיבציה. זה פחות חשוב מה המקום שממנו הם מתחילים, אלא יותר חשוב המוטיבציה, נראה לי שגם ביובל אילם אה, מחפשים את זה, את ה... את ה לא, פחות חשוב באיזה כושר גופני מתחילים, אלא יותר ה, כמה רוצים לעבוד קשה. אה, אז, אז זה... זה הדבר השני. להמשיך? כן, בטח. אז הדבר השלישי שכתבתי לי פה, זה אל תחפשו את מה שהכי מגניב, תחפשו את מה שהכי מתאים לכם. אני לא יודע אפילו אם מגניב זו מילה שמשתמשים בה היום. זה כמו שכולם רוצים להתגייס לשייטת או לשש-שש-שע או כזה, כי זה נראה שיש חבלים ויש ים ויש זה. בסופו של דבר, לא לכולם כל תוכנית מתאימה, אז תנסו לשאול מה מאחד כל תוכנית. למשל, תבור היא תוכנית מנהיגות אינטנסיבית של עשרה חודשים, מאוד דורשת, עושים שלושה אימונים בשבוע והכנה לצבא, וכל חניך מציג טדים, ויש כאלה שבא להם, או שזה מתאים להם, תוכנית קצת יותר רכה או אחרת, יש, יש מקומות שיש דגש על... על לימוד, יש מקום שיש, אצלנו למשל מעורבות חברתית, זה אחד הדגלים שאנחנו מחזיקים ופעמיים בשבוע חניך מתנדב, אז לחפש מה אה, שמתאים אה, לכם. לא לפסול גם אה, תוכניות שפחות מוכרות או פחות אה, אה, זה, ואני גם אומר שיש היום בעולם השנות שירות והמכינות דברים הרבה יותר מעורבבים. יש תוכניות שהן אה, גם התנדבות וגם לימוד. יש תוכניות חצי שנתיות של מכינות, ואחת הבעיות העיקריות היא לא שחסרים תקנים, אלא שכולם רוצים אותם מקומות, ויש מכינות שלא ממלאות כל שנה את המכסה שלהם. אז, אז זה גם חלק מהעניין. זהו, מה עוד? בואו קצת שנייה נכיר אותך מבחינת הרקע, אז אתה נשוי ואב לנעמי, עברי ואביגיל. בן כמה <תספר> אתה? תספר ככה <כך> רקע <תס> אתה, <תס> לא שאתה הולך להתקבל, אבל האם אתה עשית מכינה, לאן התגייסת בצבא, מה עשית במילואים, מה אתה עושה במילואים? כן, אז אני, שמי גלעד שגב, אני בן 41, אני גר בקיבוץ רגבים. לא עשיתי מכינה, התגייסתי לפני 23 שנה, היו מעט מאוד מכינות וגם לא הכרתי. וזה גם איזה משהו ככה, תמיד אני אומר אותו למי שלא מתקבל, הכל בסדר, היה לי שירות משמעותי, שירתתי תשע שנים בסדיר ובקבע, בצנחנים, בתפקידים פיקודיים, הייתי עם מ"פ, בסמג"ד, ואחרי זה מ"פ במילואים, בסמגד במילואים, ואני חושב שגם אם עושים את תוכנית הכושר של יובל אילם, או לא עושים, אפשר להגיע ליחידה כזאת או אחרת. וגם אם נמצאים במכינת תבור או לא, אפשר, זה יותר תלוי בבן אדם. זה כן נותן המון כלים בדרך משמעותית. אחרי שהשתחררתי, למדתי תואר שני, ובעצם נכנסתי לעולם החינוך, ניהלתי תוכנית בשומר החדש, אחרי זה שלוחה במכינת תבור, ובשלוש וחצי שנים האחרונות אני בעצם ראש מכינה בתבור. תפקיד תבור, מאוד ממלא. תבור היום, אם אנחנו מדברים על תבור, תבור, תבור היום זה אימפריה, זאת אומרת, זה התחיל מ... אם אני לא טועה, 40 חניכים, והיום זה 200 חניכים. תספר ככה איך זה נראה, אני יודע שיש את המקום המרכזי בתבור, שם ליד תבור, בנצרת. בוא, בוא תשתף איך זה נראה. אז תבור היא מכינה שהוקמה לפני בעצם 15 שנים, היום אנחנו במחזור ה-15, ב-2010. היום בעצם יש שלוש שלוחות, יש שלוחה בנוף הגליל, שזו השלוחה המרכזית, קמה מתוך רעיון לפתח מנהיגות או לגדל את דור המנהיגות הבא בפריפריה החברתית והגיאוגרפית, עם הדגל של העשייה והמעורבות חברתית. אנחנו בעצם מכוונים לחבר'ה עם פוטנציאל מנהיגותי ועושים איתם תהליך עמוק גם של כלים וגם של זהות. יותר מאוחר קמה שלוחה ברמת השופט. ושמתנדבת uh, גם בעפולה, והשנה כבר פתחנו שלוחה שלישית שהיא מיועדת לקריית שמונה, כרגע היא עדיין לא יכולה להגיע לשם בגלל המצב הביטחוני, אבל זו שלוחה שלישית. חוץ מזה, לתבור יש תוכנית לבני נוער, תוכנית מדהימה שנקראת קשת, שמי שמנהל אותה זה חבורה של שינשינים מדהימה, יחד עם צוות בוגר. תוכנית שמיועדת לגילאי י', י"א, י"ב, בנים ובנות מכל הארץ, והיא בעצם הרעיון שלה למתוח את המכינה לאחור כמו קשת, ואז גם אפשר להגיע יותר רחוק. אז זה שנת שירות, ובשנה הבאה... התוכנית הזאת של קשת זה אם אני לא טועה פעם בחודש וחצי, חודשיים, סוף שבוע, מטיילים בארץ, נכון? מה זה? נכון. לקחת את התכנים של המכינה, ובעצם... להכניס אותם בסמינרים, חמישה סמינרים בי', חמישה בי"א, חמישה בי"ב, ובעצם לתת את התכנים האלה קצת יותר מוקדם, מרוכזים, וזו תוכנית מדהימה, כי נפגשים 120 בני נוער מכל הארץ, עם איכויות מאוד גבוהות, ואנחנו רואים שזה כבר מביא אותם למכינה גם ברמה אחת יותר. כמה, אז... כמה חבר'ה נמצאים בתוכנית הזאת של קשת? זה בכל שכבה שתי קבוצות, סך הכל 150 בשכבה, פחות או יותר. אז זה סך הכל 450-500 בני נוער, אבל הם מחולקים לקבוצות. וכל קבוצה כזאת יש שינשינים שהם מובילים אותם. השינשינים הם עצמם בוגרי קשת, וזו תוכנית מקבילה למכינה. אז קשת, תוכנית מאוד מומלצת, אתם יכולים להיכנס לאתר של תבור ולהסתכל, ו... אני גם, לרוב בוגרי קשת הולכים או לשנת שירות או למכינה, זה גם דבר שיכול לעזור. ובמכינה עצמה אנחנו גם מגדילים, וגם שנה הבאה אנחנו מתכננים לפתוח שנה ב', שתיתן הרבה סיוע באזור הצפוני למפונים, למפונים שבעזרת השם יחזרו לבתים. אנחנו רואים בזה שליחות לאומית. זאת אומרת שחבר'ה שאחרי שנ שנת מכינה ידחו בעוד חצי שנה וייתנו סיוע חקלאי וסיוע אחר. אנחנו רואים עד כמה צריך את זה במרחב הצפוני. וזהו, יותר מהכל, השאיפה של תבוא, זה, או החזון, זה לבנות שדרת מנהיגות, ניהול, הנהגה ערכית, מוסרית, שרואה את החברה, את הפריפריה, את האנשים שלפעמים הם שקופים, ו... ובינתיים התוצאות, מעל 50 אחוז זה קצינים, שזה כבר השער הראשון. וגם בבוגרים היותר, יש חבר'ה שבעצמם מנהלים מכינות, הם מנהלים תוכניות חינוכיות, יש חבר'ה בעשייה הציבורית. ונמשיך. זה מדהים, מדהים, כל הכבוד. אגב, כן. אתמול אני קיבלתי התנפלות של, אני אומר לך, עשרות בקשות של יובל, המלצה, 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 זאת אומרת... עכשיו, גם uh, טיפ מבחינת ההמלצה, מה חשוב שתהיה בהמלצה? מה חשוב לכם לקרוא? ויש פה שאלה של דוד. אתמול מילאתי את השאלון ולא, הי, ולא הייתה לי המלצה, אבל uh, זה, uh, כבר שלחתי עד כמה זה באמת קריטי ההמלצה וכמה המלצות. בואו נדבר קצת על העניין. כן, קודם כל צריך להגיד, אנחנו uh, משקיעים בזה המון וחשוב לנו, ואנחנו כל שנה בעצם... Uh... מוסיפים עוד שלבים למיון כדי להגיע באמת לאוכלוסיות עם הפוטנציאל הכי גבוה, כי אם כבר יש לי מעט מקום, אז אני מעדיף להגיע למי שיש לו פוטנציאל אחרי זה להיות מ"פ או מג"ד, ואשפיע כמו, באדוות כמו מעגלים על עוד 300-400 אנשים. אני תמיד אומר שאם יש חניך שעוזר לקשישה ב... או לעולה החדש בנוף הגליל עם הסלים, והוא הולך להיות מג"ד, אז כל הגדוד שלו יעזור. לה... עם... עם הסלים לשכנים וכולי, ולכן מאוד מאוד חשוב לכוון לפיקוד, זה הרבה, הרבה יותר חשוב מאיך, מאיזה יחידה. ההמלצה, ההמלצה זה חשוב, זה לא תמיד מה שקובע, אבל זה עוד גורם תומך. אצלנו, אני לא יודע אם כל המכינות מבקשות, או חלק מבקשות. הכי חשוב זה להגיע למיונים, להגיע בצורה רצינית, להיות אתה... להשקיע בזה זמן, אה, אה, להגיע לפחות לשלוש, לשתיים, שלוש מכינות. אה, זהו, אני רואה שנדב שואל על התוכן. כן, כן. רוצה לענות על זה? כן, okay, בטח. אה, תראו, בתבור, אנחנו, קודם כל, אה, יש אה, בעצם כמה נושאים מרכזיים שמתמקדים בהם. אחד, זה הכנה לצבא, הכנה היא גם... פיזית, עם מאמנים מקצועיים, לכל סוכה יש מאמן מקצועי שהוא גם בעצמו בוגר יחידה מובחרת, אחד היה בשייטת, אחד ביהלום, אחד בבלוטר, אבל זה פחות חשוב, יותר חשוב לבנות תוכנית אישית, שהיא גם לפי רמות, וגם תאתגר את מי שמתחיל בנקודה יותר... נמוכה, וגם את מי שיותר גבוהה, וגם לעשות מודלים ואת כל מה שאתה כבר עוסק בו עשרות שנים. יש את כל, הקש... את כל מה שקשור להכנה מנטלית. הכנה מנטלית, חלק מנה זה חיי הקבוצה, בעצם חיים של קבוצה של עשרה חודשים אינטנסיביים ו... הם מדמים חיים של צוות או פלוגה, ובשלב יותר מתקדם, גם חיים בקהילה. איך אני עוזר לחבר, נכנס מתחת לאלונקה, שוטף כלים, מנקה את הכיתה וכולי. זה נכון, אגב, לכל, לכל המכינות. בתבור רגע, יש, עוד פעם, אמרתי את זה כבר, עשייה חברתית, פעמיים בשבוע מתנדבים, במגוון התנדבויות, כל אחד לפי מה שמתאים לו, אם זה בחקלאות, או קשישים, או בני נוער, וחבר'ה עם צרכים מיוחדים. אז uh, בעצם עושים סמינר בתחילת השנה וכל, נחשפים למעורבויות, ולאחר מכן uh, כל חניך וחניכה, uh, יש להם מסלול שמתאים, מי שיותר נמשך לעבודה עם חבר'ה uh, עם צרכים מיוחדים או מי שיותר מתאים לו ילדים או עם uh, קשישים, אבל זה חלק מאוד מאוד חשוב, לא רק ללמוד אלא לתת. אנחנו לא קוראים לזה התנדבות, אנחנו קוראים לזה מעורבות חברתית, כי הקבלה היא הדדית, גם ה... הצד שלנו מקבל, וגם הצד השני. אז זה שני דברים. עוד דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, זה תהליך עמוק של עיצוב זהות וחיבור לשורשים, לזהות היהודית, הישראלית. אני חושב שחבר'ה מגיעים עם ידע מאוד מאוד מועט, נקרא לזה, בטח בארון הספרים היהודי, אבל גם בסיפור הציוני. מההיסטוריה של מדינת ישראל וההקמה ושורשי הציונות והקמת המדינה, פחות מכירים את זה, ו... ובמכינה לומדים, גם לומדים ללמוד, גם לומדים לאהוב ללמוד, וגם מתחברים, כל אחד הסיפור של עצמו ומה הערכים שמובילים אותו. כשהשורשים עמוקים, אז, אז גם כשיש רוח ותקופות קשות, אז... אז זה נותן בסיס איתן כדי להתמודד עם דברים קשים. על הר תבור זה, מטיילים? על הר תבור זה כבר בשבוע הראשון. מטיילים בכל הארץ, וטוב שהרמת לי להנחתה. זה טיולים זה חלק משמעותי מאהבת ישראל, מאהבת הארץ, וכמו שאמר זאב וילנאי, אין אהבת הארץ בלי ידיעת הארץ, ואין ידיעת הארץ בלי מגע בלתי אמצעי, אז אנחנו מגע בלתי אמצעי. וגם בצפון וגם בדרום, זה גם בונה חוסן, וזה גם כיף, וזה גם מחזק את הקבוצה, ולומדים לאהוב לטייל ואת השטח. אני חושב שתבור מתאימה לבוגרי י"ב שרוצים באמת להתפתח ולפתח את היכולות המנהיגות שלהם, רואים בעצמם מנהיגים, רואים בעצמם כאלה שרוצים להוביל, קודם כל להוביל את עצמם לפני שהם מובילים אחרים, ולא מפחדים מאתגרים. וזה זה מה שאנחנו מחפשים בעיקר, בעיקר רעב, תבלין <tavolina> הרעב. <tavolina> אם יש אנשים שבאים ככה לנוח, אז אצלנו באמת עובדים קשה, אנחנו גם משקיעים המון זמן בתכנון של הלו"ז, ושלא יהיה, יהיה זמן לבטלה, זמן לבוזבז. זהו. אתה מכיר את המשפט של יגאל אלון על הר תבור? איזה מהם? הוא כתב בספר בית אבי, מי שלא מכיר את יגאל אלון שנמצא פה, שמקשיב לזה, יגאל אלון, סגן ראש הממשלה, מפקד הפלמ"ח, אלוף בצה"ל, סטארפור. אפילו לא היה ראש הממשלה לכמה שבועות. כן. אבל, אבל... אני חושב שיגאל אלון, אגב, אם אתה מזכיר, הוא היה שר החינוך הכי טוב שיש לנו, והוא באמת אחת הדמויות ש... שאנחנו מחנכים לאורן. כן, אז זה יאללה, במסחה, וליד כבר תבור, והוא כתב בספר בית אבי, באחד הטיולים שלי על התבור, אחרי הצבא ליוויתי טיולים בתור חובש, והמדריכה פתחה את הספר, ואמרה, ציטטה את המשפט המדהים שלו, שהוא משפט לחיים, שעל הר תבור הוא אמר, אולי יש יפים ממנו, אך אין יפים כמוהו. לגמרי. וזה, וזה אני חושב שגם אפרופו לבחירה של כל יחידות בצבא וכל מיני, לא צריך להסתכל אם יש יחידות יותר טובות, גם אי אפשר להשוות וזה, או מכינות יותר טובות, אלא כל אחד צריך במקום שאליו הוא מגיע לראות את היופי של המקום שבו הוא נמצא ולראות את הצרים החיוביים, ולא כל הזמן הדשא של השכן ירוק, אלא להתמקד. במכינות ש, במכינה שלכם אני יודע שעושים גיבוש בעצם של יומיים, נכון? כן, תהליך המיון הוא בעצם שבהתחלה יש שאלון, אחרי זה ראיון שאנחנו עושים אותו בזום, כדי בכלל לעשות תיאום ציפיות ראשוני, גם לא לבזבז את הזמן למועמדים. רגע, איך אתה ממיין שלושת אלפים איש? זה מאוד קשה. Uh, הרבה יותר קל, אגב, למען אלף, אבל אני רוצה לתת הזדמנות למועמדים שבאים יותר מרחוק, מהצפון, מהדרום, מדימונה, מצפה רמון, מהערבה, מהעוטף כמובן, uh, אז, אז, אז אני בעצם, uh, אפילו שכבר נרשמו תוך פחות מיום שלושת אלפים, אני פותח בשבוע הבא לעוד, ליותר ממה שרש... שאני צריך בפועל, כדי לתת הזדמנות. Uh, uh, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים שאלון באמת. שאנחנו עוברים עליו ומשקיעים בזה זמן, גם כדי לכבד את מי שמילא אותו. אחרי זה רעיונות זום, ממש אלפים, גם זה זמן וכסף, אבל זה חשוב. ואחרי זה יש מיונים אזוריים, הם מתקיימים במספר אזורים בארץ, חיפה, תל אביב, באר שבע, גם במכינה עצמה, מיונים של שעתיים שהם כוללים דינמיקה קבוצתית. שם אנחנו רואים שבאמת האדם... אתה עדיין איתי? כן. כן. אגב, זה, ש... למיונים הבאים של הזום, זה רק מי שעבר, זאת אומרת, יש שלבים במיון, וכל פעם, נגיד, כן. מי ששלח שאלון, שאתם רואים שזה לא מתאים, אתם מודיעים לו, לצערנו אתה לא מתאים לתבור, שיהיה לך בהצלחה. נכון. וכך הלאה, ובסוף דיברת על השעתיים האלה. נכון, שעתיים מיון אזורי, אנחנו בכוונה עושים את זה במקומות שונים בארץ כדי לאפשר לאנשים להגיע קרוב. וכדי לאפשר פיזור גיאוגרפי יותר רחב, כי ו... לצערנו, לרוב מה שקורה זה שחבר מביא חבר, ואז יש יישובים שמהם פונים אלינו ממש כל היישוב. אז <אח> אנחנו רוצים גם להרחיב את היריעה, ואחרי השעתיים האלה, אז מגיעים לשלב האחרון, שזה כנס מיון. כנס מיון, באים למכינה ליומיים, לא גיבוש, אבל זה, זה בעצם... התפקיד שלו זה לעשות תיאום ציפיות הכי, הכי טוב שאפשר. כמה אני מגיעים אני... לשלב הזה? כי יש 200 מקומות. כמה מגיעים לכנס מיון? לכנס מיון מגיעים, בעצם יש שלושה כנסים של אזור ה-170 חניכים. 50 וסך 50. כלל 500. בסך הכול באזור ה-500, ומתוך ה-500, 200 מגיעים. אבל אני כבר אומר, אני מנצל את ההזדמנות, וזה וש... מאוד מאוד חשוב לי, בתור אבא לילדים גם אני אומר את זה. איזה מפח נפש זה, כל כך רציתי לתעבור ולא קיבלתי או מכינה אחרת, וזה באמת שאני, זה כואב לי, ואני מדבר גם עם מועמדים וגם עם מורים, והם מתקשרים אליי, ואני אומר, הכל בסדר, זה לא אומר עליכם כלום. אפילו בתור ראש מכינה אני אומר, שאני מסתכל על, על עצמי כהוד בטניק, סיכוי גבוה שלא הייתי עובר את המיון, שעצמי אני מנהל אותו, זה לא אומר כלום, זה, זה רק אומר. שאולי לא ראו אתכם, או אולי הייתם פחות טובים מאחרים, או אולי לא אה, הסברתם את עצמכם בצורה הכי טובה, וכנראה תצליחו במקום האחר. ואני באמת מאמין שכמעט בכל מכינה שנת שירות אפשר להתפתח, ללמוד, גם במקומות שיש קבוצה יותר חלשה, אז אפשר להתבלט, אה, ו וזהו. האם השאלון הראשוני לא מנפה מאוד? השאלון הראשוני לא מנפה מאוד. הוא... הוא כמעט ולא מנפה, זה רק מי שממש לא רלוונטי. יש אירועים שהמוטיבציה מאוד נמוכה, שהתשובות לא רלוונטיות לשאלות, אז הוא לא עובר. אגב, אתה רואה, גלעד, המיון היה לפני שנה בדיוק באותה נקודה זמן, זאת אומרת, ואתה רואה עלייה בביקוש לתבור? כן, אנחנו... אין בכלל מה להשוות, אנחנו מדברים בפי כמה וכמה. זאת אומרת, אם בשנה שעברה ראינו ביום הראשון של ההרשמה בערך מאות בודדות, 400-800, שזה גם כמות מאוד גדולה, היום אנחנו מדברים על 3,000 חניכים <אח> תוך יממה, ואם ההרשמה הייתה ממשיכה, אז היינו כבר, אני מאמין, באזור ה-5,000-6,000. זה <אח> משמח מאוד. אתה יודע, אני רואה הרבה חבר'ה מיואשים. ושמסתכלים על המצב במדינה, ו ו ו ושנינו רואים את זה, ואני רואה את הנוער, כמה שיש לו מוטיבציה, וגם ראיתי שאתה מפרסם כמה הנוער יותר כל שנה. ואני אומר, איזה מדהים זה, הם רוצים להשפיע, הם לא מפחדים, זה יש תקופה של מלחמה, והיית מצפה שפחות יגיעו למקומות שמאוד מכווינים לשירות קרבי ושירות פיקודי, אבל הפוך, זה רק מעלה את המוטיבציה, ואנשים מבינים את שאלת הלמה היא מאוד ברורה. ויש לנו פה דור uh, מדהים, רק צריך לתת לו את הכלים, ואני חושב ששנת מכינה היא שנה שהיא משנה מציאות. אני חושב את שמבחינה חינוכית אנחנו שנינו יודעים מה קורה בבתי ספר תיכונים, אני חושב בכלל שהשנה הזאת, אני מדבר על מצב תיאורטי, היינו מקדימים אותה לי"ב, בי"א מסיימים את הבגרויות, את כל הדברים האלה, ובי"ב או י"ג, כולם היו עושים את זה, זאת אומרת, לפתוח את זה מבחינת האפשרויות והתקציבים, כי אני רואה את הערכים הנוספים שמקבלים מבחינת הידע והחיבור באמת לשורשים וההתפתחות, זה פשוט מדהים, ואני עוקב אחרי הבוגרים yeah. שלי גם בתבור בפרט, אני רואה את מה שהם מקבלים, זה פשוט מדהים. הקשר, איך הקשר שלך, גלעד, עם ה... זאת אומרת, בין כל המכינות, כי אתם שייכים כאילו ל... איך זה נקרא, איגוד או כן, המועצה, מועצת המכינות, יש חיבורים וקשרים? אנחנו קודם כל, אנחנו עמותה פרטית ואנחנו לא שייכים בעצם, אנחנו עובדים ישירות מול כל מכינה, מול משרדי הממשלה וגם mm -hmm. כל מכינה יש לה את הקו החינוכי ואת המאפיינים. יש לי קשר טוב עם ראשי מכינות אח, אחרים. שותפים לדרך, בגליל עליון, באמפרט, בחמש אצבעות, חברים, ובעצם אנחנו משתדלים לעזור אחד לשני, ערבה. כן, okay, אני חושב, שם דוגמה, על מי שעובר את התהליך הכל כך מורכב, אתה יודע, פעם, לפני הרבה שנים, היה גיבוש מטכ"ל שממיין לשלדק, זהו. היום בעצם זה הפך להיות גיבוש מרכזי, שממיין גם... לשש עש תשע, ש-once upon a time היה גיבוש נפרד, ולחטיבת הקומנדו, ומי ששם, משם מגיע לשבוע רעיונות, שבעצם לממיינים יש את המידע, מה הוא עשה בגיבוש מטכ"ל. זאת אומרת, יש פה חומר שהולך לאיבוד, אני חושב שאתה יודע, אם אתה okay. בוחר מתוך האלפים את המאתיים, אז אני סתם זורק לך איזה רעיון, אתה יודע, לאיזושהי חשיבה ביניכם. להעברת מידע, כפוף לאישור המתמיינים, כן, כדי שלא ילך לאיבוד. אז אני, אני, אני אחרי שאנחנו מסוגרים את ההרשמה כל שנה, ואני מניח שיהיו פה מאזינים שיוכלו להעיד על זה ולכתוב, ובכל שנה אני משתדל, חבר'ה, שאני רואה שהם מתאימים ופשוט אין מקום, אז אני שולח, מעביר את השם שלהם למכינות החברות, אני אומר, אני ממליץ על ה... מועמדת או מועמד הזה, ותקבלו אותו, הוא מתאים, פשוט אין לנו מקום, ואני ממש שמתי אנשים במסדרונות השנה, בלי תקנים, בלי שאני לא מקבל כסף, מה... הכל מביא כסף מהבית, בשביל להכניס עוד אנשים, כי אני רואה בזה שליחות, ואני יודע כמה זה משנה חיים, הש... השנה גם פנו אליי חניכים, אמרו לי, תשמע, נשמע על הרצפה, אנחנו רק רוצים להגיע לטבור, אז, אז אמרתי, תראו, אנחנו, אני גם... צריך לשמור על איכות ועל הבריאות ועל הכל. אז... אגב, זה, זה... מזכיר לי זה מזכיר לי, את, את הקטע של חבר'ה שרוצים להגיע למטכ"ל ושד"ג, ואני שואל אותם למה? הרי אתם לא יודעים מה עושים שם. אותו דבר לגבי תבור, אתה מבין? זה ה... צריך להיות מין מותג נכון. כזה, שאנשים לא יודעים נכון. תכלס מה ההבדל בין תבור לבין אחרים. אני שואל אותם. אבל הקטע הזה של... תראה, זה נהיה, אני חושב שהרבה מהמועמדים שמגיעים, הם אומרים, אח שלי היה, מישהו מהשכונה, ראיתי איזה תהליך הוא עשה, ואחרי זה את השירות, וההורים, וההורים מדברים ביניהם. אני יכול להגיד שבניגוד ליחידה מובחרת, אנחנו, ברגע שחניך מתחיל, השאיפה שלנו שהוא יסיים, אנחנו לא, זה לא מסלול בשייטת. בגדול, 99% מאלה שמתחילים, מסיימים, אנחנו, מהרגע שהחניך נכנס, נגמר התהליך של המיון, ומתחיל התהליך החינוכי, אלא אם כן חוצים איזשהו קו אדום, מאוד מאוד חמור, אז בעצם מפתחים, ואנחנו אנשי חינוך, אנחנו לא, אנחנו לא רוצים, זה, זה לא מסלול ממיין, זה <אח> מסלול מכשיר ומפתח, ובגלל זה חשוב לנו מאוד, השלב הקודם, כי אתה, רוצים לראות שזה באמת מתאים. כי אם יוצאים לטיול עם uh, תיק על הגב, ובסוף, תניח שהוא מאוד מאוד רצה לפני זה, והוא דמיין את עצמו, אבל הוא אומר, רגע, אני בכלל לא אוהב לטייל, וזה לא מתאים לי, אז, אז זה סתם תפס מקום. בגלל זה צריך לראות, זה תהליך בעצם של תיאום ציפיות. וגם אני אומר את זה למי ששומע אותנו ומתמיין למכינות אחרות, תזכרו תמיד, זה לא המכינה ממאנת אתכם, זה אתם ממיינים את המכינה לא פחות. תבדקו, תשאלו את עצמכם, האם אני רואה את עצמי במקום הזה? אני מאוד ממליץ, ואני חושב שזה באמת נותן דברים מדהימים שבבית ספר לא, לא, לא נותנים. הילדים שלי בעצמם הם כבר כמה שנים סוג של חניכים במכינה, הם מצטרפים לטיולים, והם כל הזמן צוחקים לאיזה מכינה הם ילכו, שהם יגיעו לגיל. אבל זה, זה, זה ברור לי שהם ילכו חוויה משנה חיים, ו... זה מאוד משמעותי, ובסוף אנחנו נותנים שאלוני פתיחה ושאלוני סיום. אז אני רואה גם את התהליך מההתחלה לסוף, בסוף השנה הם אומרים, אני בן אדם אחר. אז אגב, מבחינה אה... כזאת, מבחינה כלכלית להחזיק, זה עסק מאוד משמעותי. אני יודע שאתה בטח אה, עסוק הרבה בגיוס כספים, כל מיני... זה, נכון? כי זה מה שהמדינה משלמת, או החניכים משלמים, לא, לא מכסה, מכסה פחות מחצי, או אפילו הפחות. כן, אז uh, אני יכול להגיד שבערך uh, שלי, המודל הכלכלי הוא בערך שליש, שליש, שליש. זאת אומרת, יש מכינות שמסתדרות עם מה שהמדינה, אבל אם אתה רוצה לעשות uh, תוכנית איכותית מאוד, אז תביאו לגייס תורמים ושותפים, גם הברית, זאת אומרת, אז גם יש שכר לימוד מסוים שהוא לא יקר, וגם נותנים הרבה מאוד מלגות, כי זה, אסור שזה יהיה איזשהו מחסום. מחניכים להתקבל, אז מי שצריך מלגה מקבל, וגם לזה צריך לגייס כספים. יש תקנים שהמדינה נותנת, ואנחנו ממש עם משרד הביטחון כמה שיותר כל שנה כדי לאפשר לעוד אנשים, ויש, כן, זה, זה לא עסק, מבחינה זה לא עסק כלכלי. אז אתה, עסק... אתה עם המון כובעים על הראש, אתה גם מגייס, אתה גם מנהל, אתה גם, ובטח רועים מיוחדים מגיעים אליך, ואתה צריך... אתה בעצם כל פעם שם כובע אחר, בטח יש לך איזה עשרה כובעים לפחות. היום בבוקר חנכתי ניווטים, שזה הכי אני אוהב, אבל כן, יש גם מנכ"ל העמותה שעוסק בעיקר בניהול הכלכלי, אני בעיקר בצד החינוכי, ואני, כן, אני נהנה מזה, אני לא מתלונן, העבודה היא קשה, אבל אם מישהו מתלבט, לנהל מכינה זה תפקיד מדהים וממלא, זה מתחיל בשעות הבוקר המוקדמות. מחר יש לנו מדדים ראשונים, מודדים שלושת אלפים, כל הצוות ראשון כמובן, גם צריך למדוד את עצמו, ועד סוף הלילה שבערב לומדים, מחר כבר הכנות לחגי תשרי ואלול, אבל אני מאוד מאוד מרוצה. כן, זה אנחנו, גם כאילו צרפים וגם חילול. אנחנו התקדמנו בינינו הבוקר, לפני שש בבוקר, אז מתי אתה אה... קם בדרך כלל ביום ומסיים אותו? גם מאוד מוקדם ומסיים מאוד מאוחר, אבל עוד פעם, אני לא, לרגע אני לא מתלונן, יכלתי לעשות משהו אחר, למדתי תואר שני במנהל עסקים, ויכלתי לעבוד עם... אני, הכל מבחירה, ואני, אני, אתה יודע, אנחנו הרבה דנים על אה... עם החניכים, על מה הדרך בחיים. ואני חושב שהאדם מחפש משמעות, ומבחינה, ולראות, לראות את החניכים האלה, אחרי זה איך הם מוקירים תודה וחוזרים, ו... אתה יודע, אנחנו עכשיו בשבועות הניווט הראשונים, כמה בוגרים מגיעים ובמסעות הפתיחה, עשרות, עשרות, הם חוזרים, באים מהצבא לחנוך את הניווטים. אני רואה פה בוגרים שבאו מעזה, ואני אומר, וואי, איך באתם לחנוך? אז הם מעוררים, אנחנו חייבים להחזיר למקום שנתן לנו, <אז> וזה מאוד ממלא, וגם אני מרגיש מחויב, מחויב אליהם בחזרה. אז... אז זה גם, אגב, זה גם נושא לשיחה בינינו ארוכה על איך משמרים את הקשר עם הבוגרים. לך יש בוגרים כבר אלופים, אז איך משמרים ואיך, ואיך ממשיכים את התהליך החינוכי. טוב, אני, אתה יודע, פתוח ברגע שתרצה, בשמחה רבה. שאלה אחרונה לשאול אותך, זה כמובן כן. איזה תפקיד שר אתה בוחר בעוד שנתיים שלנו. <laughs> <laughs> אני חושב שאני בתפקיד הכי מדהים שאפשר. כן, אז, ואני, uh, אני חושב, אתה יודע, באופן טבעי, yeah. שר חינוך, יודע, אבל... אבל אם הייתי הולך, אם הייתי הולך, uh, אני חושב שזה תחום החינוך הכי מעניין אותי. אני לא צועק לזה, אני חושב שאני היום ב, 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 במקום מדהים, ובכל תפקיד אני מסתכל על זה בתור תפקיד האחרון, וה, ו, ו, ואני עסוק במה שאני עושה, אבל... אבל אם יש תחום שמעניין אותי, זה חינוך, ואני חושב שבכלל, באופן כללי, אם, אם אמרת שאלה אחרונה, אז אני אגיד לסיום, הכל מתחיל ונגמר בחינוך. באמת, בכל, כל הבעיות שלנו וגם כל הפתרונות, הם מתחילים ונגמרים בחינוך. אתה יודע, זה היה השלט על הדלת שלי, על הדלת של הבית. היה כתוב בבריסטול כזה, פשוט, כן? הכל מתחיל ונגמר בחינוך, ואז את השם שלי. ואתה יודע מי הרס לי את השלט הזה? ב-1988, 19 <laughs> לא, ב-1988 באו שלושה חבר'ה שרצו להירשם, באו אליי הביתה. ו ו ולא לא הייתי בבית. אז הם, במקום לקחת איזה פתק ולרשום, הם רשמו לי על השלט, על הזה, את השמות שלהם ואת הטלפונים. עכשיו, אתה מגיע הביתה, אתה לא מסתכל על השלט של הזה, כי אתה יודע איפה, מי נמצא שם, אבל משהו משך את תשומת ליבי ואני רואה את זה. ואתה יודע מי היה אחד משלושה, היו שם שלושה אחרים, ואחד גיא שרון, אחד ניצן רז, והשלישי ניר פורז. עם הטלפונים 03-540, של ניר היה 6375, אז מיד זיהיתי שזה רמת שרון, ואז הרבצתי קללה בלב על הרמת שרון עם הצפונים האלה שהרסו לי את השלט. אז זה אפרופו הכל מתחיל ונגמר בחינוך. אני חושב אבל גם, אתה יודע, גלעד, שבשורה התחתונה אני מראיין, ראיינתי לאורך השנים אלופים וחבר'ה שבאמת הגיעו לטופ, כולל רמטכ"לים. וכולם, תמיד אני שואל אותם, איזה תפקיד הכי היה משמעותי מבחינתם? וכולם חוזרים למ"פ מג"ד. שזה בעצם מה שאתה, גם אני, כשיש עדיין את הנגיעה עם השטח. נכון. כל, כל הדיונים יפון. והדיבורים והדברים האלה. נכון, אני, אני ברשותך, יובל, אם אני יכול להוסיף עוד איזה מילה קטנה. בטח, ודאי, ודאי. אני פונה פה עכשיו למועמדים ולמועמדות, ואני אומר לכם עוד פעם, שתדעו, וגם מי שמתגייס לצבא, האישיות שלכם, מי שאתם, הביטחון העצמי שלכם, הוא לא תלוי במקום שאליו תתקבלו או לא תתקבלו, לא ביחידה, ולא, בטח לא במכינה קדם צבאית או שנת שירות. מי ש... אני אומר את זה לחניכים בתבור. אתם יכולים להיות חניכים בתבור מעולים, וחניכים בתבור לא טובים. הכל תלוי בכם, האישיות שלכם, הסמל של החולצה הוא שולי. אין לו משמעות. הלב יש לו משמעות. ולכן, גם אם אתם מקבלים תשובה שלילית, קחו את זה מנוף לשיפור, תהיו אמיצים, תתחקרו, תגידו אולי יש לי מה ללמוד. ושום דבר לא קרה, להמשיך קדימה. ובסוף, על ציר הזמן, מי שמשקיע ועובד קשה ויש לו מוטיבציה והוא גם לומד לקבל גם לא לפעמים, אז הוא יצליח. אז זה מה שחשוב לי, כי דימוי עצמי לפעמים יכול לגרור איזושהי מערבולת כזאת של אני לא טוב ואני, וכל מיני מחשבות שהן בעיקר בראש שלנו, הן לא קשורות למציאות. אתה, אתה יודע, הנקודה, הנקודה הזאת, היא כל כך משמעותית, וכשקראתי את הפוסט שלך, מאוד אהבתי שהתייחסת לזה, כי זאת נקודה שתופסת אותם בגיל שבדיוק המיונים, אתה יודע, המיונים לא רק לתבור, אלא יש כאלה שלא מתקבלים לתבור, לא מתקבלים למכינה אחרת, ומין רצף כזה של, אתה יודע, זה עד, עד לפני המכינות, כשהמכינות נולדו, שארז אשל שמה, הוא אסף אותי לפני 25 שנה, היה את הרב סדן ועוד כמה, לשאול מה דעתכם על מכינות חילוניות. אז בעצם המיונים עד אז היו רק של מיונים צבאיים, ופתאום התחילו המיונים, וככל שהביקוש גדל, אז גם המיונים הרבה יותר קשים. כלומר, אתה רואה את המספרים. אגב, גם אני ממיין, גם אליי אני עושה מיונים, כי אני מחפש חבר'ה, כמו שאתה אמרת מקודם, חבר'ה רציניים ש... לא באים רק לעבור יום סיירות או גיבוש, אלא באמת מחפשים תהליך. ו... ואני חושב שהנקודה הזאת של התמודדות עם אכזבות וכישלונות היא מאוד מאוד משמעותית, כי, כי בעצם אתה צובר עוד, זה פוגע בך בדימוי העצמי, בשעה שאתה יכול להיות בן אדם נהדר שפשוט לא יסתדר או אין מספיק מקומות, כמו שאתה אמרת. זאת נקודה שאני רואה את זה פה, את התגובות, שהיא... זה מאוד מאוד קשה להם, וגם כמובן להורים שלהם, שגם כן, אתה יודע, הבן שלי התקבל, אז זה מתחיל כבר עכשיו לפני הצבא, התקבל למכינה הזאת והזאת. נכון, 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 וכאיש חינוך וגם כאבא, זה מאוד כואב לי על הדבר הזה. אני גם, אני יודע שבסוף, מתוך 3,000, 100 יהיו במכינה ו-2,900 יקבלו תשובה שלילית, אני עושה את המקסימום כדי שהם ירגישו... הכי טוב, ולא לא הרגישו שהם לא שווים בגלל הדבר הזה. ו, וגם אני באמת ככה, ליבי עליהם, ואני אומר, יש, יש בזה גם משהו שהוא גם שיעור לחיים, וכולנו נקבל מתי שהוא לא, כולנו מקבלים לא בצורה כזאת או אחרת, זה גם צריך ללמוד את הדבר הזה, אבל, אבל זה באמת, אנחנו חיים בעידן שהוא מאוד מאוד חיצוני ומאוד... ברשתות החברתיות, ויש המון תדמית, אני ביחידה הזאת ובמקום הזה, ולכן אני אומר לאנשים, עזבו מה שנראה מבחוץ. תתעסקו בפנים, וגם אם המורה אמרה לך שאתה לא שווה, או שאתה לא יודע אנגלית, או לא, ממך לא יצא כלום. וגם אם לא התקבלת, זה לא אומר כלום, זה, זה התפקיד שלנו הראשון כמחנכים, להיות בני אדם, אחרי זה גם נכין, לה, נכין לצבא ולחיים. ו... ו זה... ואפשר, ואפשר לסיים בכך, שאני התקבלתי ל שש, שש בלי הכנה לצבא, ואתה עשית שירות מאוד מאוד מכובד ומשמעותי, בלי שעשית מכינה. כלומר, זה, זה לא איזה תנאי, זה מוסיף, זה מקדם, זה משפר, אבל זה לא איזה תנאי. נכון, נכון, זה לגמרי, ואפילו, ואני תמיד אומר את זה, ו... אפילו לא בצניעות, אומר את זה באמת, אני חושב שאם היו מציעים לי להגיע למכינה שסיימתי עוד ב', הייתי אומר, אין שום סיכוי שאני הולך ללמוד עוד שנה. ואם הייתי ניגש, אז... אז כנראה גם לא הייתי עובר את המיונים, ובסוף הגעתי להיות ראש מכינה, אז כל אחד במסלול שלו ובדרך שלו, וזאת, שנמשיך לעשות טוב, זה מה שאני מאחל לנו. אתה יודע, הנקודה הזאת שאתה מדבר עליה, הילדה שלי אמרה לי, אני שונאת ללמוד לפני שבוע, אמרתי לה, לא, את לא שונאת ללמוד, כי אני הראיתי לה איך היא כל הזמן סקרנית ורוצה ללמוד, אבל אני תמיד אומר, יש שלושת הדברים. מי מלמד? מה מלמד ואיך מלמד, זהו, מי, מה ואיך. וברגע שעומד, <צל> עומדים אנשים איכותיים שבאמת אכפת להם, ומלמדים דברים שהם מעניינים ובצורה מעניינת, אז אין, הרי הסקרנות זה הטבע של כל אדם, ללמוד, להתפתח, להתקדם, ולצערנו יש סקרנות <ש> שלא מעניין. אתמול למדנו, למדנו טקסט על חלוציות בערב באחת מהשלוחות. מקרי שעה ורבע, שעה וחצי, הייתי צריך לעצור ולהגיד דיון סוער על מה המחיר שכל אחד מוכן לשלם בשביל החברה. דיון סוער, אבל בסוף, שגם המטרה היא באמת ללמוד בשביל ערך הלימוד ולהתפתח, ולא בשביל ציון או בגרות או איזה משהו חיצוני, אלא משהו פנימי, אז כל התפיסה היא אחרת. ובסדר, אנחנו צריכים לדבר איך אנחנו מכניסים את זה יותר לחינוך הפורמלי, ויש הרבה תוכניות. <חש> וללמד, וללמד שקריית שמונה על שם מי, מי הם השמונה, ושטרומפלדור זה לא רק טוב למות בעד ארצנו, אלא זה עולם ומלואו מבחינת הרוח והתוכן, ואני, אתה יודע, מקנא בך במידה מסוימת, כי יש לך, נוריד מה-168 שעות בשבוע את השינה, יש לך איזה 130 שעות שאתה יכול לתת להם תכנים, לי יש שש שעות של אימונים ועוד שעתיים של שיחות בשבוע, שמונה שעות, ואני, אתה יודע, ומציעים לי כל מיני תכנים, איפה? אני לא יכול. זאת אומרת, אז אני מקנא בכם שאתם יכולים באמת, כל יום יש לכם 12, 14, 16 שעות לפחות, וזו זכות אדירה, ולכן ברור לי מאליו גם איך החבר'ה מתפתחים ומתקדמים וממליצים, <אז> באמת יישר כוח, אני חושב שזה דבר מדהים. תודה רבה, תודה רבה. אז גלעד, תודה רבה לך על ההיענות המהירה, מעכשיו לעכשיו, ועל כל מה שאתה עושה, יישר כוח גדול, ותודה על הזמן אני אשמח לבוא לזחול בחול שם, עם הטבע הצעירים. אתה מוזמן. זה גם חשוב להישאר צעיר. אתה מוזמן, מחר בין שש לשמונה בערב, אתה מוזמן בחוף הרצליה. אוקיי. יאללה, תודה רבה. יאללה, שיהיה עוד טוב. תודה לך, יפה. ביי ביי.